התפילה בהר הבית. מצאנו בכמה מקומות שמקום התפילה בהר הבית זה בשער המזרח. יש מחלוקת אם שער המזרח של העזרה או שער המזרח של הר הבית, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. הרעיון הוא שבהר הבית שכינה במערב, קודש הקודשים במערב, ככה זה במשכן, ככה זה פה, זה מזכיר לנו כמובן את המשנה בסוכה, שכשהיום מגיעים למקום הזה אומרים אנו ליה ואיננו ליה, אנחנו לא פונים למזרח, אנחנו פונים למערב, לשם פונה כל יהודי בתפילתו, ולכן מקום התפילה מצאנו בכלל מקומות, שער המזרח, כן, תמיד, המקדש, המשכן, השער במזרח. אנחנו מתפעלים על המערב, לא רק אנחנו מתפעלים על המערב, גם צבא השמיים כולו, כן, אנחנו מתבססים על הפסוק, צבא השמיים לך משתחווים. צבא השמיים כולו עולה במזרח, משתחווה ביחד איתנו למערב. בעצם זה מה שרומזים חז"ל במרכז צר המאורות, שצבא השמיים זורח, הוא בעצם אומר שירה לקדוש ברוך הוא, אומר ברוך כבוד השמיים במקומו, אז מקומו. זה מקומו, כן, זה השירה והאור שעולה, אנחנו רואים עליו אור חדש על ציון תאיר, כן, זה אור שעולה ומאיר על ציון. אז זה הרעיון בעמידה פה, שהשמש והירח וכל צבא השמיים ביחד איתנו, כל הבריאה כולה במשכן עובדת את הקדוש ברוך הוא.